אז חברים, כאן פרוסייב ועוד סרטון חדש ברוט, והיום נשחק פורטנייט עם מורי, נעלה אחוזים בצ'מפיון, ונקווה שנעלה לאנריל. מחר אני אעשה לכם לייב של האיבנט, וזהו. וכאילו זה סרטון ראשון כי כל השאר היו לייבים, וזהו. תראה שהוא הכי גרוע בארץ, הוא מודר לך שהוא רק הוריד אותנו. את האמת, הוא רק הוריד, אבל... סטיין שלי, מה הוא חושב ומה אתה חושב ומה כל אחד חושב. סטיין שלי. תראה שהוא אפס מסריח. אין מושג, באמת אין מושג איך הוא אנריל. סיפור יותר 10,000 בחיים לו. יאללה. אפשר לשקר לכל אחד. זה לא יבוא ושים סאב ולייק. הנה כבר אין מושג מה לעשות. סרום בקרס. עשיתי בדיוק. תראה שכבר אין לי מה לעשות. יאללה. לא, אחי, גם נותן בלוט לי, כי אני לא יכול ככה. אורי, אני באה. ג'י. אם אני אומר לך מה עשיתי עכשיו, אתה תתפלא עליי, וגם נראה לי תרצה לצעוק עליי באותו הזמן. מה אתה יודע מה עשיתי? מה? לא היה לי כדורים ל-SMG, אז הלכתי לפיקקס למישהו, ועשיתי למישהו פיקקס. ועכשיו בוא נטיף מפה. לא! אחד 1 HP! אחד 1 HP! די! נו! אחד מ-1 HP! וואי, נותן שם לא יכול, די. אחי... זה האנשים שאני הכי שונא בעולם. זהיר, הוא הראה לך מהצד. מאחורה. וואי, אם זה היה פוגע בך. לורי. ג'י. מה אתה עושה? אם אתה עריף אותה, נראה לי אני מנסה לעשות אותה. באג שלה, להיכנס לליטו. אורי. שים בוש. הנה, אתה רואה? כבר שהוא יצא, יש לי הרבה יותר ביטחון, ואני 2 קילים. צודק. עכשיו לך לצ'סט מצד שמאל, שיצא לך ריפט. לא משנה. SMG פיק. שוטגן. עכשיו לך לקרצי.
אחי, נודר אחד, הם בין הגרועים, נודר לך. הוא מלמעלה. אני עכשיו אומר לך רק רציני, כן? אין לי מושג איפה אני לא. 60 באמת אין לי מושג. באמת אני אומר לך בלב כבד. מאוד. טוב, שים רדיאפ. אחי, אני רק יורד, אני לא יכול ככה, אני רוצה לעלות להמריל. תאמינו לי, זה אשמת אורי. אני אעלה להמריל בחיים. זה אשמת אורי. חד משמעית. די, אחי, אני לא יכול, אני רוצה להבין. מישהו יודע מה? שדומה לה... משחק אחד הוא נוחת. לא יודע, למונגרל. לא יודע איפה. משחק שני הוא פשוט מת. כל המשחקים הוא מת ראשון. הוא גם נוחת רחוק. אי אפשר ככה. בגללו אנחנו יורדים. והוא אומר שזה שמעת זה. אין לי מושג מה לעשות, אחי, אני בכלל הפרסונה הזה ירדתי, מבטיח. תכניס אותו, אני אתחלל אותו, תכניס אותו. קלל טעים. מה, תחפש אותו? אני לא מוצא. איפה זה? שכבר אין לי כוח כמו כוח, אחי. יהיה פשוט מישהו אפס. הוריד אותנו ברמה לא אפשרית, ואני אומר לך את האמת. אני לא יודע, אני מנסה להזמין... אחי, איפה קיווי שצריכים אותו? אני מזמין אותו, לא יודע אם אני בכלל... נראה לי הוא יצליח לאשר אותי בכלל. קיווי, it's me. וואי, בא לי לשחק עם קיווי. מה? למה אני לא מוצא אותו? דרך לך שכנל. מבטיח שלמה הכנסנו אותו. אנחנו צריכים לראות כל אחד שבאנריל, אנחנו מנסים משחק אחד טוב ואז. אין אפשר ככה, אני מודך לך שאי אפשר ככה. וואי. טוב, אני שנייה הבאה. אהבתם? אין, כל הזמן אני פשוט לא חושב. אין לי ספינים אופנים חדשים, אין לו כל כלום, יודע. טוב, רוצה בינתיים קורקטיב? תראה, אני מבטיח שחשים יש ספין חדש, אחי. נושא משיילי. טוב כמו אני לא יודע מה. כמו ניגה, אני לא יודע. אני שברי זמן, זה שעומר, אני נותר. רק הוריד אותנו, תחשוב הוריד אותנו. For you. רוצה משחק אחד ונתחיל לייב נשאל מבאנריל? קיווי אבל לא מחובר, ואני גם לא רואה... למה אני לא מוצא אותו בחברים שלי? מה? אני לא מוצא אותו בחברים שלי. את מי? את קיווי. הנה, אלבוט או קיווי.
in the launcher. אי אפשר. יש לך עוד מישהו שהוא אנריל שאתה יודע שהוא טוב? רגע, יש מישהו אחד שהוא טוב ואני יודע. הנה, וגם הוא משחק סולו רנק. תזמין. מי זה? איך קוראים לו? קוראים לו בראץ'. אז תזמין אותו. מזמין. יש לך אותו בחברים. אני לא רואה. כן, יש לך. רוצה את אופיר? את אופיר כהן? מי זה? אז זהו. יא הומוסקסואל. וואי. שקלתי? כן. מה כן? די, למה אני לא מוצא אף נראה לי נתן לי בלוק, אחי. מי? מישהו הזה שהזמנתי אותו. לא. טוב, יאללה. מה עושים? זה 2 על 2. אורי. מה? זה 2 על 2. אני נראה לי אחי. ספין, ממש ספין. טוב, מה עושים? אין לי מושג. לא יודע, אחי, אני רוצה לעלות כבר מיליון ראשון, אחי. אני מבטיח לך עונה הבאה שנעלה לאנריל. אני לא רוצה עונה הבאה, אני רוצה. וואי, אחי. וואי, ובטח עוד יומן, זה יתאפס. איי. סבבה, יודע מה? מה? שנייה אני באה. יודע מה? אין לי כוח. אין לי פאקינג די לרדת. אין לי לרדת. יודע מה? אין לי כוח. שנייה רגע, אני מתרגם על עצמי. שנייה, תחכה פה. לא, בואו נשים גם את הריקון. יאללה. אני מת הטריילר של הפישי, מתי שהכניסו אותם. וואי, איזה מסכן. איזה חמוד הוא. לא. וואי, פישי מת. הופה. הנה כל הדגי פישי הגדולים מהם. באים להציל אותו. וואו. הלו. ידעתי שאתה עם הכוכב. הלו. יאללה פישי. יאללה עומר, נו. יאללה. מטאור. מטאור או לוטלייק? אוקיי. קילקד. סתם. אני קורא ללוטלייק קול קיל. לא. קול קייק.
אין, אחי, כמה אנשים. די משקיע להם. אחי, כמה אנשים. אל תמות ויהיה בסדר. די, אחי! די, אבל מה? אחי, איך הוא מגיע? די, זה משחק הכי בן שרמוטה בעולם. איך יש לו את המינטי? אחי, יש לו את המינטי. את הפיקקס. בוא לכאן. הוא מתחבא פה מאחורי ארון. סורי. אין מעליך. אל תבוא. אחד שם וואי בקטע לא אפשרי. אלוהים ישמור. עכשיו יוצא לי טקטיקל. לייק. לייק אין סאב. ועכשיו גם לי. איזה סאב, אין סאב. דרך שאין לי כוח נדיר. אימפולס או ריפט שאני רוצה לפרוץ סתם ואם אני לא מצליח אז להרים לך את הקארד ולגזור. טוב, אני שנייה הבאה. אורי, אפשר לשחק איתכם או שאתם עם טריירדים? לא, אני פשוט טוב, ביי. אם אתה לשחק לבד, אז ביי. אחי, מה עובר לו על המיקרופון? אבל אל תרסס. שמעו, זה אשמת אורי. כאילו, דבר ראשון, הוא רק מרסס וזה לא כאילו, הוא איטי. זה לא כמו AR, זה AK. הלו. יש פה מישהו אליט. כן, זה למה יצאתי ללובי, שמתי לב. כן, חכה רגע. זה אשמת אורי, אוקיי? אני בסדר, הוא לא בסדר. חכה, אני רוצה לעשות מול הוואן ואני לראות אם הוא טוב. רגע, נכון קיווי? נו, מה איתו? יש לך את המספר שלו? לא. נו, אני מתאפה. אילי אדרי. די, אחי, למה פעם מזדהים את זה? טוב, הריקון אקספרט. טוב, אתה שם רדי? לזה לא, אני רוצה להביא. חכה, לא יודע, יש לך... בא לי לעשות מול השנייה 1v1. שנייה. שימו רגע, בא לי לראות אם הוא טוב כדי שלא נרד במשחק.
אם הוא טוב נעשה איתו, אם הוא לא טוב לא נעשה איתו. ואחי, איך זה הגיוני שאני ישנתי בלי מזגן ואני עוד מצונן? אני חם בטירוף ואני מצונן, תגיד. איך זה הגיוני? לא יודע. כלום לא הגיוני כבר בעולם הזה. לא, בסדר, חמאס. תהיה, תקשיב. לא, אני יודע מה? אני רוצה שיעשה 1v1 נגדי ונגדך. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני אתחיל נגדו את ה-1v1. לא, אני נכנסתי קודם, אז אני אעשה נגדו עד 3. רגע, תוריד את הגרפלר, תוריד את הגרפלר. אני יודע מה אם הוא מנצח פעם אחת אותי או... אם הוא מנצח אותי או... אז אפשר. אבל אני בינתיים עושה אדיטים למטה. שמע. אחי, הוא לא... טוב? מה זה תשמע? אמרת לי תשמע וזה. שמע. הוא לא האורז הכי יפה בצלחת. בוא נראה, אני רוצה לראות את זה. אתה אחרי גם תעשו. כן, אל תראה עליו אילי, הוא גם לא יורה. סליחה. שמע, הוא לא הפסטח. הוא לא הפסטה רוזים הכי רוטב בצלחת. הוא סבבה, אבל אין לו שיטת משחק. רק אני לא שומע אותו. לא, הוא לא מדבר. איך אני מפספס את זה? איזה גרוע אני. קרק. איפה הוא? הנה הוא. נט. פיו! יאללה, 2-0. לא. שהוא יעשה אדיט. רגע. הנה. שמע, אני לוקח עליו תמיד את האייגראונד. מי זה ירינג'? הלו גבר. תשאל אותו איזה רנקו. לא. הלו, איזה רנקו אתה? צ'מפיון. לא במשתמש הזה אבל. באיזה משתמש? איזה ירון אתה? צ'מפיון. צ'מפיון ופועלית. 90%. תיכנס, אנחנו נעשה מולך 1v1. קרב. אתה חבר של האילי הזה? כן. על שני נושאים נגדך אבל. כן. שניכם מולי? טוב. כן, ואם שנינו מפסידים לך, טוב, יש 3-0, אילי ככה וקרוב. טוב, ואני לכם נגדים. לא, בינתיים אתה עושה את ה-1v1. נכון. רגע, יש לך עוד סיכון. רגע. מה כן. איך אני על 8? אחי, במשחק רגיל אני לא שומעים. לא, אחי, הוא חושב תפסיק במקום לעשות רגע. די, לא נחשב, די. בוא, מה זה חרא? פשוט התחלת... אחי, המהות שבראיתי... אחי, מה אני רואה? למה אני לא מצליח טריפל? זה לגים. כן, יש פה לגים. אין לי משל מה יפה. לא, רגע, ואני יכול לא נגד ירד.
אחי, יש פה לגים בטירוף, מה אני רואה? אין, גם הוא יצא, טוב, יאללה, אני יוצא מחר. רגע, אני אחרי זה עושה מולה. וואי, זו מפה לגית בטירוף, אחי. וואו, אחי, מטר אחד, למה? רוצים לעשות לי מפה אחרת? סבבה. טוב, אז תודה כולך... מת. לובי. הוא טוב, אורי? כן. אבל עדיין לא, רגע, עד 3. לא, צא, סבבה, אנחנו אבל יש עושים לי- במפה אחרת, זו מפה לגית בטירוף. באיזה ילד בחוק הזה. בואו נשים זון וורז. זון וורז של ספאון 3. כאילו 3 חיים. סבבה. יאללה. Just without it. רגע, שתיכם עליי או... סבבה. אחלה ריזה. ותסתכל מה זה שם. דרימר. Fast for me again. Oh, yes. How many stars? Come and chase me. בני כמה אתם? אני בכיתה ז'. גם אני. בסדר, גם אני. יאללה. זה 100 לא, פינג, לא. יופי 80, 50, יופי, אני 30. 40. אני 30. בוא נחכה שאורי ייכנס. כי הוא יצפה. הנה, נכנס. חכה. אורי, תגידי מתי אתה רואה? אני רואה. אוקיי. יאללה. יאללה. לוט שבמשחק. זה. לא, אסור זה. זה עם 3 חיים. 70. מה אתה עושה פה? אחי, גרד לי באוזן. מה זה לייב? אוקיי, טוב. הופה. 2 יצורים ביצור. בלי להפיל, כן? לא משנה, אני מת. בוא קבל מה יצא מפה. לא, חזרת לחיים? כן, חוזרים לחיים. חמת. בלי להפיל, כן? רותם. מי שהורג אותי עם הישג גילים מטורפים. רק אומר. אין לי כוח למפה הזאת. לא נכון, הגרפלר לא עובד לי. יש לי באגים עם הגרפלר. איזה לאגים. היה 30 פינג. מה אני רואה? איזה נאחס. רגע, מה זה כך? לא. אני לגי. אני מהזון. אסור להפיל, רק אומר. איזה לוט היה לך? היה לי לוט אחד הגרועים. לא, אני אגיד לך, לא, זה לא קשור, אני פתחתי צ'סטים. מה זה? יש שם צ'סטים. אתה אנריל באמת כאילו?
לא. לא, הוא היה בעונות הבאות. כן. היה לי את 40 פאקטס לשנייה. אני אספר לכם. מה אני רואה? אני גרוע בזמורס. לא מאמין! לא יהיה בניות! אחי, אתה יכול לקחת לי את הלוט. יש לי לוט אגדי. אבל אני בא אליך. אוקיי. אסור להפיל, מזכיר. תן לה. יש טייגון. לא, תן. נייס. זה לא שלי, מודה שזה המשחק הכי גרוע שהצחקתי בו בחיים. וולסטארס פריים יותר טוב. ברור. אבל למה זה נותן כאילו ישר? עשרים. היי. ידעתי שאתה לא, פה. עכשיו אתה נכנס עליי? כן, תצאי. טוב, הוא משחק איתנו רן. איפה הם? אני באה אליכם צ'סטים חמודים שלי. מה? אני? אין מהזון. לא, נתקע לי עכבר. אני מרגיש כמו בוט. איזה הילים יש לי. מי שהורג אותי יש לו לוט מלכים. וואו! איזה 200. מה? מי שהורג אותי יש לו לוט מלכים. כולכם אני במשחק הזה, אני פורש, אני יודע. לא. כוח, זה עכשיו. וואי, אסתר מעצבן אותי. לא. חכה, חכה, חכה. אסור להפיל, רק אומר. למה? לא מאמין, זה לא ירה לי. כמה חיים יש לך אתה? לי יש עוד אני 2. יודע. נראה לי לא אחי, זה לא... ראש שלי בחיים לא יותר טוב ממך, אפילו שאתה לא מחומם. איך? זה לאגים. שאני לא מחומה מה שאין. אני אפילו לא מחומם בעצמי. אתה פשוט לא טוב כאילו, אני לא יודע, אבל לפי מה שנראה זה שאתה לא טוב בקריטי ואתה טוב במשחק רגיל. היה לי סקאר. כן, לא אכפת לי.
לא. עשה. איך הגעת לשם? בטח מאחורי הזון. לא. אין, יש לך אחלה פינג. מה? לא? איך סלמי. לא, די, הורי. יאללה. בוא נעשה עוד ראונדים. די, אבל למה? אין לו מחומם. שמה לווי. מה? למה זה לא הביא אותי? מה אני רואה? די, איזה משחק מטומטם. די, זה המשחק הכי מטומטם שראיתי בחיים שלי. די, אחי, מה אני רואה? אבל איך זה לא הביא אותי? עכשיו יש לי רק 2 חיים. אני מת. פול בוקס. מת. רוב רואים. איך? לא חום בשיט. כמובן שאני אמות עם הריק הזה. איך אני רוצה? לפי לא מחומם בקצת. כך. היי! הכל טוב. רוצים אחרי זה בוקס פייט? לא יודע. אם היה לי 30 פין. אני 30 פין. אני יודע. למה? ג'יג'י. מה? כן, דרך אוויר, ייי. אוי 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 אוי. זה משחק מטורף, אני... וואו! ייי! זה משחק מטורף! ייי! יש לך מיקרופון מאוד חלש. די, אבל איך הוא הצליח להסתובב? וואי, אבל הילד הזה נכנס. איזה NPC. הוא לא נכנס. אוקיי. או בגיים צ'אנל. הוא פשוט נכנס לגיים. אתם למטה עוד מה? מטורף, איזה גיימפליי. גיימפליי מטורף, תודה. זה יותר מטורף מקווין רובי. אופס. מה? איפה? אין לי כוח. איזה מטורף. טוב. ב-12 אני הולך. לא. אני הולך נראה לי בכלל לכל היום, לא יודע. לא, די, אורי. כל השבוע הוא... תכין את זה לרגע. טיים.
יאללה, ביי. לא, לא, לא. די, אורי. מזל. אני אביא עכשיו מצידי את בן דוד, כי אני עכשיו מתקשר אליו. והוא אנריל. הוא סחף אותי הוא עונה קודמת סחף אותי מ-Elite לאנריל. 20. אורי, מי? בן דוד שלי. ואני רוצה לעזוב משחק אחד, אם אני יורד, אני נודר לך שאני יוצא. 2. הוא אין כוח כבר אחי. אחי, הוא פשוט פקסן. וואי אחי, 120, אני לא יכול, מה זה הנאחס הזה? גם כולם אומרים שהמינטי יחזור אחי. ואין לי, ויבאקס, אין לי נשים סכים חדש. אחי, מינטי לא יכול לחזור. זה קוד. לא המינטי של הקוד, המינטי ה... קנדי אקס. כן. אני אביא לך אותו, לא. עליי. אורי, עליי. אוקיי? חניקות? אני יכולה להפיל אתכם כבר. אבל אסור להפיל. כן. אורי, מה? אם אתה פורש אני פורש איתך. לא, אסור להפיל. אני מנסה לפגוע בך. אני יודע. זה למה אני עורר יא. אורי, אני אביא לך את הקנדי אקס. אני משנה לי כבר, אני יודע, אין לי מה. רציתי על הכסף הזה משחק. פשוט, אתה יודע איך אני הפכתי להיות כזה טוב? אני הייתי איזה שבוע על הקרייטים. תקשיב, אורי. אני... גם אצל אבא שלי. אני מתחמם. אם אני ממשיך לשחק, יש משתמש מטורף. אם אפיגים שהיו אומרים, אם אתה רוצה למחוק, להחזיר את הכסף ולמחוק את פורטנייט, אני נודר לך ביקר לי שהייתי עושה את זה. לא. אתה מאמין? נודר אני לך. הולך להתחמם. יש לי משתמש שעולה לא יודע. עשיתי לפני כזה 700 שקל. מאיזה סיזן? 15. אוי. כן. יש כמעט 500 ריקודים. מה זה משנה? אחי, אבל... יש לי... לא, אל תפרוש. מצידי כאילו תיקח הפסקה. או שתהיה בקרייטיב איזה שבוע. תלמד כל מיני דברים. אם אתה רוצה ממש להשתפר וזהו. אין לי כוח. ככה אני הייתי. אני יודע מה, אני לא משחק, אני לא צריך. אז אתה רוצה עדיף סייב? לי. אורי. לא יודע. אתה לא רוצה... איפה אתם? מה? אין שום בעיה, אבל אם שניים יודע מה, אני לא מגזים, ברמה של מקום פחות מ-100 באנגלית. מה? אבל זה עכשיו 2 על 1. תראה. מה ממקום באנגלית? סבבה. אמא שלך. אמא שלך היא 3 HP. שמע אמא אילי... 40! אני לא יכול כבר עם המשחק הנכה הזה. אתה יודע מה, אני שם על פאבליק, ואז אני שואל כל אחד שבא, נו, הוא באנריל. אם הוא טוב או לא. חזק. אני בלובי, לא יודע מה. לא. לא. לא! זה באסה, כמעט פול בוקס. אחי, האילי הזה בלתי, איזה גרוע בן אדם הזה, די. אז אני אמות. טוב, עושים רן, כי אם לא ילך לנו טוב, אז... מה, אתם חושבים? תפסיקו לחסום. פול בוקס. מת. מה הוא עושה פה? אחי, אני נודה לך שהאילי הזה גרוע בטירוף. אבל די, אני לא יכולה. וואו! איזה אצ'ר... מה בן כלב הזה עושה פה? תצאו מתי שבא לכם, לי לא אכפת. מת, אני יוצא.
וואו. הוא רק את שוטים, זה הוגן. אחי, אני מלך העצת, אני נשבע לך. אפילו לא מחומם עדיין. שכר עדיין, לא מצליח להתרומם. וואו, מה עשיתי? חכו דקה. מה אני רואה? למה זה רק זה? למה זה רק זה? בובוקס פייט. לא אחי, בא לי רנק. מה רנק? טוב, נעשה משחק אחד רנק ואז בוקס פייט. סאב רנק. יאללה, משחק האחרון ברנק. פורנקין. יוריד. כל דבר שטוב שיש לי אני מביא לך מכם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם יוצא לי עכשיו נגיד פאמפ לג'נדרי אז אני מביא לך מכם. למה? ככה. למה? אתה עדיין יכול לנצח אנשים, זה קל, רנק זה אנשים גרועים דווקא. אורי, זה רק גורם לבן אדם הזה, מה? נשחק עם... יותר מאוחר עם בן דוד שלי וקיווי. אם קיווי ובן דוד שלי מצטרפים, הם מעלים אותך תוך שעתיים נערים. אוקיי? ואיך בן דוד שלך וקיווי יכולים די. תפסיק את זה. מה? ואיך בן דוד שלך וקיווי יהיו מחוברים באותו זמן? בן דוד שלי עומד להתחבר עוד כזה שעה, חצי שעה ובטח כי הוא יעבוד גם כזה שעה וחצי. לא מאמין. יאללה. לא. אומייגאד אחי, עוד שנייה. יאללה. שתדעו אני מלך העלמות. אתם יכולים לשאול, הנה למה. איפה? חכה, תן לי לראות, אני לא בטוח שזה זה. לא, חכה. לאן הולכים? בואו לווינינג, רוצים? אפשר. אלק מלך העלמות. באמת, אתה רוצה לשאול את כל החברים שלי? טוב, זה המקום שלנו. אין למה עכשיו, אורי, לאן אתה נראה לי הולך? אפילו. אורי. מה? אמרתם ריטל. לא, אמרנו ווינלין. מה אמרתם? הוא אמר פה, לא יודע איך קוראים למקום הזה. ווינינג, איזה ווינינג. כיף! המשחק הזה חתיכת... מה זה אתם אומרים שאני לבד? אני באה אליך. אני לוקח את הצ'סט ובאה אליך. אוקיי, מצוין. מה קרה? שלב אנשים? אני בא אורי. בוא אליו. אני בא. שני האיירים שיש לי הכי גרועים במשחק.
חד משמעית. היה אפור פה. טוב, עדיף SMG מאשר... שחר זה. אורי, אני בא. אתה 400 מטר ממני. 500. גם אתה בזון, זה טוב. היידה פעם. שייר טוב. ג'י ג'י. פעם פפיק. נייט. אתה רוצה פעם פירוק? יש לך פה על הגג. אורי, אני מה בא. פגעת בי? טוב אורי, גוט. מי הראה לך הוא רודף ברגע? אחריי. הכל טוב, בוא אלינו, בוא אלינו. בוא נשבור אותו באוויר. אחריו באוויר. ראיתי. אני אראה לו מה זה להתעסק עם אורי קינג. אורי, קח. 21. אורי, קח. הוא שם ריפט? יש לו בוש. רותי אותו בוש. 21, 42. כוכב. 22. נו מה? עוד 33. אאו! הולך אליו. אאו! חבר שלי שם לי שתי צוטים, בוא אליי. אחד נוק. בוא אליי. הוא עליי. אבל אני יודע, יש לי דור! הוא מעשה סתם. לא, אני צריך שתבוא. אין לי גם אני בא. בניות. 31. כוכב. אני בא. אין, אבל שניים תגידי. אני מת. יש כאן עוד מישהו ש... אתה לא? אין, אני מת. 80. אחד נוק. קרק! לא, מת. כוכב, תרים את אורי ואז אותי. לא, זה משנה חייב. אני לוקח לוט אחד, זה בסדר. אוקיי. אני לוקח את הצ'אג. סבבה. אורי. איתו אנחנו מסודרים. יאללה בוא. אורי, אני מדריב לך פה שתי מיני. מה יש לי? וואי, אתה כוכב אחי. אתה פשוט כוכב. הם גרועים ברנקד. אורי, יש לך אבל פה שתי מיני. אני שונא את הלאגים שיש ברנקד. כן. אורי, יש לך שם לאגים, טקטיקל. שונא. יש לי חרא אייר. איפה הלוט נעלם? אם אין לי בניות כסמק. יש להם... צריך? יש לך? יש כן. ככה. אין לי זה, אין לי לא, הכל טוב. אתה רוצה גם להישאר איתנו אחרי זה? סבבה. יש פה זה, הקיל שרק. יודע אתה כוכב. היי, טוב. אתם רוצים לבוא לריטל? לא יודע, לא אכפת לי. וואי, איפה כל זה? בסדר, עוטף עזה. אם לא היה לאגים ברנקד זה היה הכל. כי אם היה לאגים הייתי עושה פה שיש פה קוואד. קוואד, פול בוקס, מת, קלאסיק מת. למה יש כל שנייה אזעקות? בעוטף עזה. כי הפסיקו את ההפסקת אש. כן. אין, אני נהג גרוע עם זה. וואי, בא לי אוברבורד. כאילו את הסקייטבורד. כן, אוברבורד הכי כיף. עם דיגל. וואי. אפשר לעשות אני מטורף עם טריקים של דיגל. החיים. כן, גם אני. חכה איפה דקה. אתם? אני בא. באתי. לא, אם זולפים בו אני מת. יאללה. וואי, אתה טועה עם סטייק? כן. אני מלך הסנייפר.
מה זהו? רק טריוס? היה? לא, למה? זה סנדוויץ'? עלק לא מלך העלמות. אוקיי. אתה מלך העלמות. פעם הבאה אני אנסה למצוא מהאוטובוס. כזה קשה דווקא. תחשוף את העץ, כן. אפשר קצת בניות משם? או צ'ק צ'ק. אורי, קח רוצים את לשמור. הבניות. אורי, יש צריך? לך בניות. אורי, אתה צריך... אורי, דבר אבל. צריך בניות? נו די, צריך. אורי. אחי, אתה... למה הוא לא מדבר? אין לי גרפלר, אורי. לי אין גרפלר. יש לכם כדורים סנייפר? כן, קח. לא. היי, נוחתים. אורי! אבל לא שומעים אותך. די, הנה, אורי, אין זה לי כוח טריוס. לדבר. אז תיזהר. כאן. ראיתי? 105. נייס. פרצו. חכה. יש למישהו דיגל? 1 HP, אבל נייס. 1 HP! אני בא. לא, אבל די! אחי, 1 HP! למה אתם לא נשמור לך את פותחים הפאמפ. איתי? תודה. הנה, 1 HP! הוא קרק רצח! יופי. איזה לגים, אחי. רססטו, רד אליו. אחי, די, לא יכול, אני פשוט מה? לא יכול. כוכב. די. לך להבין אותך. להביא לך כדורים ובניות. אפשר את הפאמפ? כן. תודה. וואי. הוא די רואה כזה 1 HP. רגע, גם אני שונא שזה קורה עם פאמפ. אוקיי. די. אופס. אלוהים, די. אני אקח את ה-AR אחרי זה. קח כדורים ב-AR פעם. SMG. בניות. תודה, יחד גבר. ושים צ'אק שם, ששם. כן, ברור. דיגל, יש. אתה רוצה את הסנייפר ואני אקח את הדיגל? אם הוא לא ייקח את הסנייפר, אז אני אקח. עוד אנשים. תודה, אורי. עוד אנשים, אומייגאד. אני מת! 105! חכה, אני שם ביג. 105! כולם שם פגועים 105! שם חיים, בס. חכה, אני שם מדקיט. חכו, אל תפרצו אבל. הוא פרץ כבר. טוב, חכו, אני 3 שניות בא. 2. 1. בוא. אני בא. ברחו לריפט. רססו. אחד שם פה חיים. קרק! אורי, מישהי בערך קרק? נוק? אחד נוק. כוכב? ביי לאורי, שלך. בואו לאורי. אני בא לאורי. אורי, תתמודד, אני בא. אורי, הכל טוב. אופס. הוא גרוע. קיקיו, אחד הגרועים. רססת למטה? כוכב. סליחה. לא, הכל טוב. אורי, יש לך פה... שים אורי, צ'אג. צ'אג. וואו. אבל דבר, אורי, בחייאת רבאק. אני שם פה ביג. וואי, איתך אנחנו מנצחים. קוראים לך עומר? כן. אז ככה ביג עומר. תודה. אני אשמור מיניז. וואו, אבל איך... טוב, לא, אני אוהב את הסנייפר, קח את הדיגל שם. רגע, זה דיגל? לא בטוח, אני לא יכול לראות. אני הולך לחפש את הדיגל, אתה כאן. אפשר הדיגל. הדיגל נראה לי נעלם. אורי הרע. זה אורי. עזוב, בואו. טוב. שמתתי. נייס, אנחנו 9 קילים טוב עשו. אחי, הוא רוצה רוקט רייד, מה אני רואה? אז חכה, אורי. אני גרוע יום, אתה עושה את השיטה. לא, מה אתה עושה? לא. השיטה יותר טובה. זה שיטה. בוא. הוא יכול לעשות לי? כן. נו.
עכשיו. עכשיו. אבל- יאללה. היידה, כוכב. יאללה, אני עכשיו. אוי לא, אין לי גרפלר. צריך לחשוב. שיט. הנה. היידה. נייס. שיטה מטורפת זה. כן. אנשים. אורי, בוא. ראיתי אותם? יואו. ראיתי עוד שנייה. זה כוכב. עוד שנייה 105. 105? ריפט. אני יורה בכולם. אני לא מצליח לפגוע בהם. אורי נסי רואה, לפגוע בהם, הוא סיגו. מטורף. 21 ברחוב. נייס, ראיתי? וואי אחי, נודע שאיתך יש לנו משחקים מטורפים. אדרי מזמין אותי. אילי כאילו. מי? אילי. לא יודע, מה שאתה רוצה. כאילו אפשר איתו, אבל... אני אשחק איתו אחרי זה, כי שיחקתי איתו בבוקר. סבבה. וואי אחי, נודר, אתה סוחב אותנו. לא. סוג של... אתה גם מטורף. כן, אבל אתה סוג גם של... האורי, סוחב אותנו. האורי גם... נו, השאיר... גנבתי לכם חצי. אחי, אבל... זה 3. איפה הם? כנס לריפט. זה באסה? כנס פה לריפט. לוטלייק. לוטלייק? יאללה. לא, טילטד או לוטלייק? טילטד? טילטד. יאללה. הנה, שם בן אדם, סולו, אתם רוצים? איפה? בואו. נייס אורי. לא משנה, זה לא סולו, אבל... כך שזה... אני אמות. 105 כוכב? ראיתי? 21. תוססו. ההוא למטה, שיותר למטה? כוכבים. ראיתי? אומייגאד. רוצים... בואו, פרצו. וואו, יש לך איים מטורף. לא, זה לא אני פגעתי את ה-105. אני שם פה באונסר. כאילו פגעתי פעם אחת, אבל כאילו... רגע. הוא שם. הוא בורח? זה בס, אני לא יכול לראות אותו בגלל ההר. עליי. בא. הוא פה. החבר שלו נעלם? עליי! באים. הנה, חבר שלו! אחד קרק. אחד בואן. הוא פיקקס, זה. הוא רץ אותו? הוא מאמין, הוא 0 פינג, אחי. נוק. הוא 0 פינג. היה פה עוד אחד. אחד נוק, מת. כוכב. וואו, יש לו עוד מטורף. אורי, שם לב לעוד... יש לו נבוט. יש לו נבוט ונוס. אורי, שם לב לעוד... ראיתי? סבבה. חכה, אני חייב לפניש את הנוק. יש לו אבי נראה לי. אחי, איפה הנוק שלי? הנה הוא. אם אתם רוצים יש פה נבוט וזה. היידה, סקר מושתק אחי, יש לי לוט מהסקר. אוי, לא, זה לא סקר מושתק. אני מת. מה, למה זה לא לקח לי את הסקר? אני מת. איפה אתה? אבל הם חולקים אותי, מה זה? איפה אתה? אני פה. אני בא. יש לי צ'ק. אאו! בלי זה הפסקה, אחי. אנשים אחרים. רציתי אחר. אני אחי, זה חונקים! בא אליך מאחורה. ומביא לך צ'אג. שם ריפט? כל טוב, צ'ילינג. אחי, אבל איפה הבן אדם הזה? חונקים מגעילים, וואו. איפה הבן אדם הזה שירה לך? אני מביא לך צ'אג. כולם בורחים. עוד שייך על 105. קח צ'אג. איפה? בא. קח. רגע. תנקס. You're welcome. אחד שם למעלה. יש לך איים לאיה? אחד ירד! שמור, אל תדאג. אורי בוא. הוא עלה למעלה? כן, הכל טוב. אני עולה למעלה. זה באסי עם הלאגים האלו שיש לנו? לא, יורים עלי. אל תדאג. אוי, לא. יש להם איים טוב, כן, אבל הם חונקים. זה לא, הם פוגעים בנו.
מאיפה יש עוד? הם באיירדרופ, נכון? אכלתי סנייפ, לראש. פאק. ברור. מאיפה? לא יודע. נראה לי משם, רחוק, כן, ראיתי רחוק, אותו. הוא מנסה לפנש אותי. לבוא... אני אנסה לעלות אליכם. אני בא אליך. פינשו אותי. עזוב. צא לצאת, אתם יכולים. איפה הוא? די. לא, אל תעמוד שם. יש אנשים רחוקים. תתחבא. מאורי. חונקים אנשים, לא ראיתי דבר כזה. אורי, אני בא. נייס. 137, 80. 80. אין, מתחת גם אמא שלו, בת 1000 שרמוטות. אין, הפילו אותי הבני כלב. אין לי כוח, איזה ילדים חונקים. כל האנשים במשחק חונקים. אורי, אני לא יכול לעזור לך. יש עליך. נייס. לא. יואו! אורי, סליחה, אורי, אני לא מת. יכול. נראה לי תעוף מפה, אל תנסה להרוג אותו. נייס. יש! וואי, לא. נייס. נייס. אמא שלו בת שרמוטה. אחי, זה אנרילים, זה לא צ'מפיון עכשיו. היא מלא. אבל אנרילים חונקים. אחי, הסתכל אותי. כן, אני רואה. נראה לי תיקח את הרצפה, ואז אם מישהו יהיה על זה, אז פשוט תהרוג אותו. לא, אני 1 HP בדיוק. אין, זה סולו, זה סולו טריו. וואו, אחי, מישהו נראה לי שם השאיר מישהו, 30. יש להם אימבוט. כן. וואו, מנדר איזה כוכב אני. אחי. חייב HP. 9 סקואדים נשארו. טריואים. נכון. פשוט אומר סקואדים. וואו, נודר. נו, שיעוף מפה. די, יש. יאללה, צא מפה. חייב וילים. הם אסיסט, תן לו. הם אסיסט. חכה. עכשיו. אני אומר לך. נייס. אין, הזון. לא ראיתי. הנה, הוא למטה. אחי, לא אכפת לי, לא ראיתי את הזון. חייב להגיע קודם לזון. אני לוקח נראה לי את המשחק על טופים עכשיו. אם לא היה לאגים ברנקד, זהו. כל ישראלי היה יכול לנצח. הכל טוב. יאללה, 4. וואו, אחי, מה עשיתי לו? יש שם אנשים. נראה לך יש שם עדיין? לא נראה לי. לא יודע, כאילו זה גם בזון וגם באייגראונד. לקחת סיכון, יש שם אנשים. תבדוק יש שם מהצד. אנשים, היה לי... אל תעלה פשוט למעלה. לא, הכל טוב, היה לי צעדים. לא, קרץ חמד! טוב. כן. בסדר, גם ככה לא היית יכול. וואו, די. נראה לי תלך מפה לפה.
ואז תחבא שם ליד העץ. כן, מאחורה. יש לי שטינה. אני לא יכול, די, אני מתאפק. וואי. אחי, מה זה זון האיטי הזה? לא זז אפילו, מה זה? מה זה? איזה אנשים, יופי, יופי. אוי, לא. האיירדרופ לידי. אתה צריך אותו. אנשים יבואו. אולי תפיל אותו. לא נראה לי ידעו לא, שאתה. לא. תאמין לי שידעו. אני לא לוקח אותו. הוא שם. כאילו, פה, אבל יש פה אנשים. וואי, אחי, נודע, אני מתאפק ואני עוד שנייה משתין בתחתונים. בבוקסר. what the fuck? נראה לדפוק לו 200. זה היה לא משנה. לא, זה דו. הוא למטה, הוא למטה. זה דו. כן. שאתה פסייכו, אחי. פסייקו. או, ראה אותך. אחי. זה המטורף הרגע. לא מאמין. זהו. זהו, זהו, פול בוקס. מה? אמא! איך הוא הגיע לפה? לא יודע. אורי, זה די. טריו. אורי, אבל די, דבר, אי אפשר. עליתי מלא. עוד שנייה, נו, צ'מפיון. אורי, עוד די, בחוץ. דבר. אני מתקשר אליו. בוא בוקס פייט, בוא בוקס פייט. לא, לא, אחי, נו, אנחנו חייבים לעלות איתך. עשיתי כבר טוב נו. אחי, שיענה הבן אדם. כי לא מבין. אחי, אשכרה, יש לו את הפסייכו הזה. כן. הוא לא עונה לי. אתה בלובי? כן, אל תדאג, אבל זה יעבוד. צריך עוד 4%. דנו חורון. Young Change Shane. Love, head over heel. ניתק. This is hella emo today. Okay. Okay. Okay, they got that one back again. Woo! A lot of emo. Don't forget to post that tag in the chat. אחי, די עם הלאגים, איזה באף הזה. לא יודע, אני 50 פינג. לא, לא קשור לפינג, יש לאגים. הפינג אני הרבה, אני 39. כאילו דיליי. כן, צודק. בסדר. טעות. אחי, יש דיליי בטירוף. כן, גם אם יהיה לך 10 פינג זה יהיה לך דיליי מטורף. כן. מה הוא שלח לי? זה לא. טילטד. לא, לא, לא. לאן? רוצים נוטליק? יאללה. טוב, לא. טוב, יאללה, נוטליק. אחי, שמע, אורי עשה באג מטורף. הוא נכנס לתוך האדמה של נוטליק. נו, ניסיתי את זה ומטתי, ואז האילי ששחקתי איתו, לא, נכון? הוא נשאר אז בחיים מזים אותי ואז הוא ואז שם מתי. ריפט. אחי, הוא... בסדר, לא עכשיו, זה היה. מטתי ככה. וגם יש באג מתחת לאדמה איפה שהנהר, פה מתחתנו. איפה שהמפל. אחי. כן, אני יודע, נפל על זה. רק אני שמעתי פליטנוק.
וליה? טוב, העיקר ש... וואי, זה סט המזל שלי. אחת פעם. AK, נייס. לא. נבוט. וואי, אחי, חשבתי שזה נבוט, אבל זה היה דרמגן אפיק. מה זה דרמגן אפיק, וואה? מה דרמגן? דרם שוטגן. איזה דרמגן? אחי! האוברבורד הוריד לי דמג'. מה אני שומע? מה יש לאוברבורד? לך? לא, לאוברבורד המסריח הזה. נו מה? אותי אל תשאל. סנג'י... טוב, אני חוצב פה עצים. ואבנים. יאללה, מה אני אעשה גלות, בעד. אני אחצוב, אני... צ'ק צ'ק! תעלה. אני אלך לקחת. חכה. יש לי 2 ריפטים. יורי, אבל לא שומעים אותך. רוצים לעשות את הבאג מתחת לאדמה? זה עובד, זה עובד. אני אחרי זה אראה לך, אני רק רוצה לחצוב ולהגיע לפול בניות. אני שם ריפט אחד, הם ככה 2. טוב. צ'יק צ'ק... ו... אני לא יוצא מפה בלי פול בניות. אני שם את הצ'וג. אורי רואה איתו אנחנו עולים, כי הוא טוב. שפסי, זה דיגל. למה אחי? תראה, בלייזי. וואו. איך הגעת ללייזר? כאילו איך לא ראית הגעתי. את זה? אני גם ראיתי 3 למות מהאוטובוס. פעם אחת. מה אני רואה? לא מזמן, מה לפני אני איזה שומע? יומיים. אני הולך על זה. טוב, אני פול עץ. פול אבן, אני... סליחה. אני פול. מה, איך אתה פול? אנשים. אוי לא, יש אנשים. תברח. טוב, אני בורח. ביי, למה? אהבתי אותך. טוב, אני פול. אוי לא, הם רדפים אחריי גם. מאיפה אתה? פה אני... תסתכלו, מאחוריי, למעלה. ראיתי. איפה הוא? הוא ברח, אני מת. יופי. מי שמתעסק איתך מתעסק איתי. טוב, אין פאמפים, תודה. אני יותר משחק קרייטיב בגלל שאין לאגים שם. העונה אני משחק יותר רנק, אבל בעונות הקודמות שיחקתי יותר קריטיב. כאילו אני עכשיו גם ככה, אני גם רוצה להתמקד יותר ברנק. ירק כחול, נייס. רגע, טוב, אני חוצב פה את כל ה... סבאסה, בטח הם ראו אותה למה והעיפו אותי. אני חייב עוד 200 ברזל, ואז אני פול. הכל כאילו. יש פה ביג שרוצה. רגע. לא, זה זורק. עוד ירק כחול, מי שרוצה. שמו רפט מטילטד. באים אליי. איפה אתה? אני פה. אני רואה אותך. רוצה לעשות את הטריק שלה מתחת לאדמה? אני רואה אותם. לא, אבל צריך זה רפט לזה. אחי, זה סקוואד. אנחנו בסקואד?
זה לא סקוואד, זה שתי דויים. מה? איך? אנחנו כאילו אחד בסקואד, מת אך אחי. מת. אנחנו בסקואד. מה, אנחנו באמת בסקוואד? לא. כן, כי אליי נכנס. לא, הם נלחמו אבל, זה היה שתי דויים, ראיתי. שומע, בן אדם? יואו, נוק באוויר! אימא'לה. מסכן. יש פה אני לא יכול מישהו. לפייש לו אבל. בוא אליי, יש פה מישהו. ביי לך. אני יש בוא שם איתך. מישהו בזה. בתוך הבית. אני רואה אותו. אני מת. אני בא. מאמין? 30. מת. כוכב. נייס. ירו עליי מהצד. הנה הנוק. הוא באוויר. זה לא, זה אנשים. בוא אליו. 22. שם נעלה. אני בא. אנחנו עולים. אורי בבאג. הוא מתחת? כן. אבל לא צריך לשם ריפט. זה מה שטוב. כאילו, יש שתי באגים, לאחד לא צריך ריפט, לאחד כן צריך. אוקיי, אני בא אליכם. תגידו לי איך עושים את זה. כזה טוב את זה. כבד לו למות. לא, אי אפשר למות פה. אורי, זוז, אורי. מה? היידה. איך? לא, גם? הכל טוב. לא, כן, ככה. עכשיו, נו. חכה, עכשיו תעשה לזה את אחורה. זה לא עובד, אחי. אני מת. נוחתים עליי. אני מת, טוב שלכם. אחד. אני מת. רטתי. רגע עשה. מה היה כתוב יוטיוב פרנזי, אחי? אורי, תרים אותי. מה זה, אתם לא מתחת לאדמה. שאני מדמיין. כן. זה לא מראה לי. זה מתחת לאדמה. פאק. אחי, זה אחד המצחיקים, נכון? אני מת. אחי, הם רק מתחבאים. אין, קוסמק, ראו לי את הזה. אי אפשר, הם לא יכולים לראות עליך, אורי. אורי, הם לא יכולים לראות עליך, תרים. אחי, אני מת. אני מצלם את זה. אורי, הוא נכנס! תרים. אתם לא יכולים לעמוד? תעמדו. שתהרגו אותם. תעמוד. מה? תהרוג אותם. אחי, אורי, הוא לא יודע איך, הוא יודע כאילו איך להיכנס, אבל הוא לא יודע איך עושים את זה. לא, הוא צריך לעמוד, תגיד לו. הוא מתכופף, זה למה הוא לא יכול. אוקיי, אבל ככה הם יראו עליו. אבל הוא חייב מתישהו לראות עליהם זה ככה. אחד המצחיקים. אחי, הוא הביא לו... תיקח את הכדורים! אני מת, אחי. זה הדבר הכי אופי בעולם. פשוט שיעמוד. תעמוד עכשיו. תעמוד! יופי. נייס, הורג אחד. גדול. פינש. וואו. הנה, עוד אחד. מה זה אחר הזה? הוא תקוע באדמה ורואים אותו. מה? פאק, אורי יצא. אין לו כדורים לכלום. יש לו רק בניות. פאק, לא! אחי, זה היה כזה טוב. איזה באסה. לא מאמין. אבל אין סיכוי שאנחנו יורדים. לא עליתי ולא ירדתי. גם אני. שימו לב. וואי, זה היה כזה טוב. מה
הוא איך אתה צוחק? צוחק? אחי, מה הוא צוחק? אנחנו שברנו אותם, עשינו עליהם טרולים. מה הוא צוחק, אחי? אין לו סיבה לצחוק. אנשים כאלה גרועים. אם הבאג הזה, כאילו, שמע, זה לא היה אמור להוציא את אורי. אם זה לא היה מוציא את אורי, באמת שיכלנו להרוג אותם. האלה שלקחו את הלמה, נהנים בטח. הם לא יכולים להרים את הגרד של חבר שלהם. הם יכולים. הם לא, זה מראה איקס. אני יודע, אבל זה ככה זה מראה שאתה בספקטייט. יאללה, כל מי שכנסה ולייק. אחי, מה זה מתפנק שם בבניות. כן, זה הביא לו 50 מהכל. כן. יש בן אדם פה, איזה עיוור. חשבתי זה, מישהו מולו. רק אם הייתי מצליח לעשות את זה, היינו הורגים אותם. איזה גרועים הם היו, אבל... טוב, יודעים מה? בואו נהיה קצת בלי זה. למה זה כיף? לא זה. משהו אחר. יאללה. וואו, נדר זה הסט שלי מהיום. תסתכל, קלט שלי. תסתכל את הסט שלי. וואו, איזה פיקקס! טוב, איפה נחתים? למה? לא, זה לא למה. רגע, זה למה? לא, אל תקפוץ, אבל אל תקפוץ כל יצא, כך אל תדאג. למה. טוב, בואו למטאור. תיאור? אורי, למטאור. למה? למה הוא לא קופץ? לא יודע. אחי, בגללו אנחנו יכולים... מקווה שלא נחסים איתנו. אין, אחי, איפה הוא? הוא FK גם. אין, זה דו טריו, ג'י. טוב, אנחנו יכולים. נחתי פה על טבע. אני על המטאור. כאילו גם, אני גם. טוב, צ'ק ואייר. נייס. אני גם פה. פעם המטאור היה מביא הרבה יותר לוט. כן. אחי, איזה באסה. הוא מתקדם. אורי, אני אביא לך SMG. אם תבוא אני אביא לך SMG. נמפן מיינס. And I want it. go away. איפה האנשים? נעלמו? נראה לי, אני יורד, לא, אל תרד. אל תדאג. אורי, אני אביא לך דראם שוטגן ו-SMG. יש פה ריפט, ידעתי. מה? ריפט בלתי נראה. לא, זה לא זה. זה, אוקיי. למה אין פה פעם? טוב, אני גם ירדתי. אורי, יש לך על המטאור דראם שוטגן ואני אביא לך SMG. קח. לא נורא, טוב. אם אני אמצא סנייפר, כמה מאושר אני אהיה. טקטיקל. יאללה, אורי, אני אתן לך את הבית, כי אין חלות. יש פעם. איזה? ירוק. יש פה טקטיקל מי שרוצה. אני מעדיף על הדראם שוטגן המסריח הזה. כן. טוב, יאללה, עליתי למטאור, יש פה ריב. אין, בן אדם. אני בא? הוא 10 HP, הוא 30. אומייגאד, נייס. יש לך? איזה פרו אני. זהו, הם נעלמו? אורי, יש לך פה מיני. אורי, יש לך פה 2 מיני. אורי. אני אשים ספלשים.
אחי, איזה דבא, יש לו פה 2 מיני. שים את המיני. שים את המיני. יש לו צ'ארג'. אחי, אבל עדיף מיני. טוב. אבל יש שם ריף, תורי. איפה? בהמשך. וואי, מגרד לי באף. כן. והבטן שלי מקרקרת בטירוף. מה, אין אנשים בסלטי? חכו רגע. תסתכל. חכו. הלו. עומר, אתה יכול לפתוח לי את הדלת? אני לא יכולה, אני באמצע. עומר, תפתח לי את טוב. הדלת. אני 2 דקות בבית. חצי דקה. כן. נו, איפה האנשים? לא, חזרתי. נכון, הסולו שהרגנו, נו. החברים שלו באו, הם שם למטה. בואו. הנה, כן. יש שם דו. צעקתי את הדבר הזה של הזון. הנה, 21. יש לי עם חרה עם איקלי. אאו! אחד עלה למעלה. בואו. שם ספלש. יופי, תודה. אין לי כזה פניות, אבל יאללה, בואו. כולה דו. יש לי רק 200. אחי, הם בטח ברחו. כן. הנה, אחד. שם, הוא מאחורי הדבר הזה. בוא. חכה, אני... הוא גרוע נראה לי. הוא שם... לא, הוא לא שם מילים, הוא פשוט הולך כמו, לא יודע. או, מופנע. הוא גרוע. אחי, זה 2 עם אופניים. תראו עליהם. לא יכול, אני לא רואה אותם. ג'י. וואי, איזה בכיינים הם. כן, הם ברחו מהר. יאללה, בואו. אתה יודע, הם לא הצליחו להרים אותו, נראה לי. כן. לאן הם ברחו? אתם חושבים? יש לך פה פעם אפור. אני מירוק, אני. לא, אורי. וואי, אבל זה מעצבן שאורי לא מדבר, די. מה זה, סוס סקייבס? תראו, איפה? תסתכלו שם, בווילין. זה לא. חשבתי זה סקייבס. וואי, רוצים לעשות בבטל רויאל סקייבייס? לא יודע, שאתה רוצה. צריכים אבל גרפלר. כן. טוב, בואו. או, אתה יודע מה. כן, אני יודע. את הנשק הזה. או פליטנוק או ג'קפט. כן. הם פה, אני אומר לכם, הם פה. כן, אני חושב. מתחבאים. הנה גרפלר. שאני אחריהם. יש פה בניות. הם פה. כאילו... גן? כן, יש לי צעדים. אני פה איתך. וואי, באמת שאם יש לי אזעקה אני איזה צורח. צד? הנה! פגוע 61. כוכב? בואו. הנה אחד שם. בוא איתי. ברח. אל תיתן לו. תפסיק. לא נותן. אני איתך. יאללה, איפה הוא? הוא נעלם, יאללה. הוא כאן איפשהו, בוא איתי. ידעתי, אני מת. עליי, אמא הוא טריירד מזיע. איזה טריירד מזיע, אחי. אחד קרק. נייס. מת. אורי, תרים אותו, אני בא. אני 20 HP, אני מת לזון. סופר.
אני מת דילג, יש לי לזון. ספלאש. שים. תודה. יש ספלאש, זהו. זה מת. זון פה. עדיין יש לו צ'וק או שהוא שם? אני לא יודע. הוא שם. קיט. יאללה, מתקיט. וואי, אורי, טוב שלך. יא כוכב. כן, הוא הציל אותנו. אחי, אבל... די, הוא מזמין אותי, אליי. לא, אבל אם אורי היה מדבר אז יכלנו לעשות משחקים יותר טובים. כן, גם אותי. לא, אבל הוא לא יכול לעשות ריקווסט. מה קורס? ריקווסט. לבקש זה? כן. סתרה? טוב, תעלה אתה. לא צריך. חכה, אני חוצב. אורי, חכה, אני חוצב פה. האבנים האלה מביאים. הנה אנשים בהמשך. חכה, אני בא. כאן, וואו. אני בא, חכו. זהו, תראה, אל תלך. אוי, לא, הוא הלך. הכל טוב. מה, הוא עלה על העץ. נראה לי, תעלו על העצים. כן, זה פיק לא מטורף. יכול לראות אתכם. הנה, אחד. 24, הוא לבן. הוא לבן? פרוט. כן, הוא לבן. הוא שם למטה אבל, לא בא למעלה. הנה הוא עליי. אני בא. 8 מת. אחי, זה דיימונד, וואט דה פאק. הוא גרוע. אפשר את הדיגל? לא הצלחתי כלום. איזה קושי אני? למישהו יש כדורים לדיגל, כאילו סנייפר? למה? לא משנה, מצאתי. אל תקרא... אחי, כמה בניות! אפשר כדורים לסנייפר? יש לי סנייפר. יאללה. אני פול בניות מהכל. אני גם. אחי, איזה פייט היה פה. טוב, יאללה, בואו. מה, זהו? זה הבן אדם שנשאר? כן. בן אדם פה מת. הוא עשה ליב. נבוט לג'נדרי, מי שרוצה. אני מעדיף פאמפ. גם אני. יש פה ריפט. טוב, אני לא יכול, אבל אני... אני גם. כן, אורי, קח. יאללה, בואו. טוב, בואו, לא צריך. בואו ככה זון פה. כן. וואי. משחק קודם היה לנו יותר טוב בקילים, אבל עכשיו יש לנו ב-HP יותר טוב בלוט כן. וב-HP. וגם בקילים. מישהו שומר מדקיטים? שזה... לא. וואט דה פאק. מה אני ראיתי? זה הוריד לך פול? כן. הוריד די. בואו לריפט פה. כן, יש פה ריפט, אורי, רד מזה. נכנסתי. לא מאמין, אחי, אני... כל החרא הזה כמעט נתקעתי. טוב, לאן? בואו הנה, שמו ריפט פה. אבל איפה הם נעלמו? אני לאדם. לא רואים אותם. מה? טוב. בצד שמאל אנשים שמו ריפט. הנה, פה בן אדם, סולו. בואו אליו. אוי, לא, זה לא סולו. זה כאילו, נראה לי סולו, לא בטוח. כי יש פה עוד בואו אנשים. אליו. עוד אנשים נוחתים. זה... קראקט? נו. נייס. פיניש. אחי, מה אני רואה? בוא, יש שם. זה הרומם. 88. אין 100. זה מוריד יותר. יש כאן אנשים למעלה. מוריד יותר. ראיתי, יש לי סנייפ. עליי בן אדם? 90? פול בוקס? לא! זה בן אדם, איפה יש פינג? אני אחי, בא. תפסיק, אל תעשו. עליתי. מאמין. לא. שתיים פול בוקס! שמו ריפט? אמא שלהם בת 1000. אין לי חיים. תרדוף אחם. עזוב, אני יורד אליכם. עוד בן אדם. ירדתי. עליי כאן. מלמעלה. ירדתי לגרועים.
אבא, אני אפשר לחזור לך יותר מאוחר, אני פשוט עסוק. לא, אומייגאד. אני פשוט עסוק, אפשר עוד מעט לצלצל לך? כן, אני רק פשוט נמצא באיילון בדרך, רציתי לפעמים לקחת אותך עכשיו. לא, אני נפגש עם חברים. אתה לא רוצה לגלוש עכשיו, בסדר. טוב, מחר. ביי. טוב, ביי. עליי איזה 20 טריוסים. שם מדקיט. כמה אנשים בלי הפסקה, אחי. אני יכול לצלוף באנשים מהצד, אחי. אני לא יכול, אחי. יש פה יותר מדי. הגזמה כזאת. כולם גם נעלמו. כן. ראיתי מתחתיך? רוצה לפרוץ אותו? איפה? זה לא בן אדם. לא, זה אני בניתי את זה. שם. ראיתי. אחי, אי אפשר לפגוע בהם. מתחבאים. יש אחד למעלה? פגוע 21 למעלה? ראיתי אותו? יש לי סנייפ. אל תיראה, אני יכול לצלוף בו. 56 אחד? אני יכול לצלוף בו. אוי, אני מת. ראיתי. אין לי, יש לך שילדים? כן, יש לי מיני. יכול לבוא אליי? חכה, אני חייב לצלוף בו במישהו. שם מישהו, גם פה. אחי, כמה אנשים בלי הפסקה. כן. רוצים להתערב בפייט? לא, אין לי כלום, אין לנו חיים. אחי, אני לא, אני יודעת... 56 אחד? כוכב? טוב. עוד 56 קרק? אחי, אני מטורף עם דיגל. ברחוב. הוא רק מתחבאים בבוקסים, אחי. הרימו בטילטד, מה אני רואה? כאן. מקווה שלא יצלפו בי מאחורה. מקווה שלא יראו בי מאחורה. אחי, אנחנו צריכים ללכת לזון דחוף. אוי, לא. זון קרב אליי. יש שם טפסאי חשוב. אוי, לא, מה? אני אצלוף בו, הכל טוב. אני מאחוריו. אחי, רק בבוקסים, שיוצא את הראש קצת. כן, יש לי פיקלים, הכל טוב. אחי, שים שם מיני. יואו! אוי, לא, ידעתי. מאחוריי. זה מזל שלחתי את זה. יש שם בטח איזה מיליון חיים לבן אדם הזה. עכשיו. יאללה בואי. בוא נלך אליו. בואו אליי. What the fuck? אני הולך בוא לזון ונהיה בבוקסים. נעשה טרטלים. אני בא לכם. בואו אליי. אפשר מיני? כן, אבל ביי. בואו אליי. בסדר, חכו לי. פאק. יש פה... יאללה, קיבלתי סנייפ. ברור, יאללה. מלך הסנייפר עם הבן אדם הזה. הוא לא יצליח לפנש לי לפחות, לא משנה. איפה הבן זונה הזה? כן. הוא יורד עכשיו ללוט שלי. הוא יורד? כן, הנה. אחי, אבל די, לא שומעים את רועי. מקווה מאוד שהם... דפוק לאלה באוויר, הם נוחתים עליך. מאחוריך. לך עם הוברבורד עכשיו. לא. הכל טוב, זהר, הוא מלך הסנייפר עם זה.
6, 4 פוקולציות, 3, 4. אכל. מה? מרימים. תפוק. שירימו. אחרי המשחק אני הולך, נו. אני הולך לעשות הפסקה. דור אחד הגרועים. הוא יכול לפגוע בך דרך העץ, אני כבר פגעתי במיליון אנשים ככה. אאו. כן. טוב, אני מתקדם לאורח, יש את האי. כן. יש עליו אנשים נראה לי. כן, כן, יש עליו אנשים. לא אכפת לי, עליתי. תבנו עוד, כי יכולים להפיל את זה בשניות. הכל טוב, אבל יש לנו פה... הנה, יש אחד שם בנוק. כן, כן, כן. עם סקין ירוק. יואו. אחד שם במשאית. במשאית הוא מת שם. הנה, עכשיו. במשאית. יש לך סיכוי. הנה. הם לא רואים אותך. הנה עוד פעם במשאית השנייה. לא הגדולה. אחי! לא, אין אנשים שם. אם היה שם אנשים זה היה אופי. יו. הוא ראה אותך. מה? גאד דם, אחי. אחי, חמים. תגיד לי איך הוא פגע את זה. נו, אורי. שירו. אוי, לא. אין אוי, לא. נשמות. אמא שלהם בת שרמוטה. אחי, הוא גרוע. יאללה, אורי שלך. כן. חד משמעית לא שלו. שים ביג. הוא לא יודע. הוא אחד הגבוהים שראיתי. נראה לי. כן. תבנה. שיבנה. זה טוב ככה. הם ראו אותו. אחד ברחוב. אורי, תישאר ככה. אחרי המשחק הזה אני עולה לצ'מפיון. סבבה. 6 כלים? 2. אני 2, אתה 3 ואורי 1. 1, 2, 3. כן. אורי, תישאר פה, פשוט תישאר פה. אבל אם אז שהזון בא, שילך. לא, נראה לי אבל. וואו, דפקו לחיים. 4, 3, 2, 1, נגמר לי כאן. איקס. אורי, אנחנו לא שומעים אותך. למה באמת אף פעם לא מדבר? נכון? נייס. מה? הוא היה צריך לפגוע בו. זה נוח? תן להם להילחם. אלו בניות.
תהיה על טופים, תהיה על טופים. שיסתכל על האלה עם האיירדרופ, שזה יותר מסוכן. אוי, לא זון. נפל לך. זה מי שהרגתי. מה אליך? מה אליך? תבניות. תבנה מעל. טוב, לא משנה. אני מת לזון. כל להם. לזון. לא. מה? זה באסה. טוב, טופ 4. אם אני 99%, יופי, עליתי לצ'מפיון. עליתי ל-37%. אתה 37%? באמת? 17% עכשיו. טוב, אני צריכה לעשות הפסקה. טוב, פה סיימנו את הסרטון. ונתראה היום יאללה, ביי. אז יאללה, ביי.